בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר 9 לפברואר 26 אני עם רנ"ג גפסי יעקב בביתי שבתל אביב. גפסי היה במלחמה סמל חוליה טכנית של טנקי דחפור וטנקי גישור של הפלוגה הסדירה בגדוד 606 שנלחמה בסיני. גילוי נאות, אני הייתי מפקד הפלוגה הזו. גפסי, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. בבקשה. בוקר טוב, שמי יעקב גפסי, תושב עפולה, יליד אוגוסט 1953, ימים אלה בדיוק אני בן 72 וחצי. נולדתי בבית החולים העמק בעפולה, להוריי יוצאי ג'רבה, תוניס, שעלו לארץ ב-1949 בנובמבר. הם עלו דרך נמל מרסיי והגיעו לחיפה באוניית המעפילים קדמה. הם עברו מספר מעברות עד שהתיישבו בעפולה. התחילו איך זה נקרא? איך זה נקרא? יד רמלה. באר יעקב? בבאר יעקב. הם התחילו במעברה בבאר יעקב, מאחר ואבא היה אדם חרוץ שלא שקט על השמרים, הוא שוטט בארץ בכל מיני מקומות על מנת לחפש מקום מגורים נאות. ככה הם גרו במעברה ביחד עם עוד עולים יוצאי טוניסיה. באחד השיטוטים שלו הוא עלה על משאית בעמידה בארגז מאחורה, והמשאית הזו נסעה לעפולה. הוא נסע לעפולה וראה שבונים שם שכונה לוותיקי העיר, והוא חשב שזה שכונה שבונים לעולים חדשים. ואז הוא חזר לבאר יעקב לחבר'ה שלו ואמר, חבר'ה, בונים בעפולה שכונה לעולים חדשים, בואו. ואז הוא היה הסנונית הראשונה של העדה הטוניסאית שהתיישבו בעפולה. הוא משך לשם הרבה עולים, חברי ילדות, והוא הביא אותם לשם. היום יש שם עדה טוניסאית מאוד יפה, שאבא היה בין הראשונים שהקימו אותה. כאשר הוא התאקלם בעיר בעפולה, כמובן שמו אותם לא בשכונה החדשה, אלא היה שם שכונה של פחונים, היו מעברות א', ב' וג'. אבא התיישב במעברה ב', שהיום זה ליד הקאנטרי בעפולה למי שמכיר, והוא התאקלם בעבודה בקיבוץ מרחביה שהיה קרוב כקילומטר וחצי שניים מעפולה. כל בוקר הוא נסע לנגריה בעפולה. הוא היה נגר מילדות כיוון שהוא למד את המקצוע אצל אח שלו בתוניסיה, ובקיבוץ כיוון שראו שהוא יודע לעבוד חטפו אותו. היו חסרים שם ידיים עובדות, והוא היה העובד הראשי בנגריה. כאשר מנהל הנגריה איצ'ו אהב אותו ממש כעת הבן שלו, והוא טיפח אותו, והוא היה בא לבקר אצלנו בבית לעתים קרובות, מאוד אהב את המשפחה, את ההורים וגם אותנו. כאשר אנחנו בחופש הגדול, בחופשים הגדולים, היינו הולכים לבקר בנגריה, וכמובן שהוא נתן לנו לעבוד בכל מיני דברים, עשינו כל מיני יצירות קטנות יפות ואהבנו לבוא לשם. היינו אוכלים שם בחדר האוכל בקיבוץ. אבא הקפיד מאוד על כשרות ואמר, חבר'ה, אתם לא אוכלים שום דבר מבושל, אתם אוכלים רק ביצה קשה שלמה, אתם לוקחים עגבניות וירקות, אתם חותכים אותם בכלים שלכם שאתם מביאים מהבית על מנת לשמור על הכשרות. זה אומר שההורים הגיעו מבית דתי. כן, ודאי. מה אבא עשה בתוניס? אבא היה נגר. גם בתוניס? הוא עבד אצל אח שלו, בנגריה של אח שלו בג'רבה. אח שלו שושן היה גדול ממנו במספר שנים, ואבא היה הבן השלישי, היה אחריו, מעליו, זאת אומרת, בן אח אחר שקראו לו ציון, אז היה שושן, ציון ואבא חיים. אז התכוונתי לשאול בעצם מה אבא שלו עשה, כלומר הסבא והסבתא שלך. מה הם עשו? אין לך מושג? אין לי מושג מה הסבא והסבתא של אבא, אני לא יודע, אבל מאוד ייתכן שהם היו נגרים גם כן, כיוון שזה היה מקצוע שעבר בירושה מאב לבן. ב-1949 בנובמבר, כפי שאמרתי, הם עלו לארץ והתיישבו בעפולה, כאשר כל בוקר ב6:30 הוא הקפיד מאוד, ואבא היה מאוד מאוד דייקן, נגר.
במקצוע שלו זה גם נגר כאן בראש, כן, והוא חייב להיות דייקן כמו שעון שוויצרי. כאשר איצ'ו המנהל שלו כל בוקר המתין לו בנגריה ב6:30, והוא הקפיד שהוא היה מגיע ממש על השנייה, ואוי ואבוי אם הוא היה מאחר, גבזי, מה זה, מה? קיצור, היה אדם טוב, והוא טיפח את אבא כמו שאמרנו, כמו את הבן שלו, וכמובן לימד אותו לעבוד את הנגרות המכנית. זו כבר הייתה נגרות שלתקופתה היא הייתה די מתקדמת, והם בעיקר עשו עבודות החזקה ובנייה לבניינים שבנו, שזה כלל חלונות, משקופים, דלתות וכל הדברים האלה. אז לא ייצרו במפעלים אלא כל אבא היה מייצר ביחד עם עוד עובדים בנגריה. באיזשהו שלב בשנות ה-60 אבא רצה להיות עצמאי, והוא נסע לנתניה ומצא שם נגריה למכירה ורצה להעביר את כל המשפחה לנתניה. איצ'ו כמובן עמד על הרגליים האחוריות וראה בזה חורבן בית שלישי, שאם אבא עוזב את הנגריה נסגרת. מה אתה רוצה גבזי? ככה קראו לו גבזי ולא גבסי. אמר אני רוצה עליו במשכורת, אם לא אני עוזב, יש לי כבר נגריה שאני רוצה לקנות אותה בנתניה, ואני רוצה לעבור לנתניה עם כל המשפחה ולפתוח שם נגריה באופן עצמאי. היו הרבה אספות בהנהלה של הקיבוץ על מנת שאבא לא יעזוב את הנגריה, ממש הם עמדו על הרגליים האחוריות והפצירו בו בכל לשון של בקשה שלא יעזוב את הנגריה, מכיוון שהוא בעצם היה הנגר הראשי ועליו בעצם הושתתה כל הנגריה. באותה תקופה, זה היה בסביבות שנת 65 אם אני לא טועה, הרשו לאבא להתחיל לעשות עבודות פרטיות, ואז הוא יצא לכל אחד מהילדים, היינו 5 ילדים, הוא יצא לכל אחד מהילדים בזמנו כאשר הוא התחתן מיטה וארון, מיטה זוגית וארון, ועד היום הדברים האלה נמצאים אצלנו בבית כמובן, כן, הכל שמור וזה יכול להישמר עוד הרבה שנים, כי זו הייתה עבודת יד נגריה של פעם, לא כמו של היום. גבסי, אני רוצה להחזיר אותך לילדות בעפולה. כן. מה אתה זוכר מהילדות? ככה, היינו 5 אחים, נולדנו 5 אחים, כאשר אני הייתי הבן האמצעי, מבוגרים ממני היו עליזה אחותי, ילידת 1947, אחי אליהו נולד ב-1951, גדול ממני בשנתיים, אני נולדתי ב-1953, ואחריי נולדו בתיה ב-1955, 57, ורותי ב-1960. כאשר הילדות שלנו הייתה ילדות טובה, הייתה ילדות שמחה, לא היה אפליות, לא היו נושא של, אף פעם לא התפתח נושא הדתי, זאת אומרת, לא היה על זה מקום בעפולה, מכיוון שכולם גדלו עם כולם, זה היה אשכנזים וספרדים ותימנים. אצלנו בשכונה בעיקר הייתה שכונה של טוניסאים, מרוקאים עוד לא היו, כי עוד לא הייתה עלייה ממרוקו שהתחילה רק ב-1960 אם אני לא טועה. הייתה שכונה טובה, היא נקרא שכונת גאולים או שיכון ממשלתי, וגדלנו בשכונה טובה. מדי בוקר הלכנו לבית הספר מרחק 1.5 קילומטר בעיר, אנחנו גרנו בפריפריה של העיר, והיינו צריכים לעבור כל יום מהלך של 1.5 קילומטר על מנת להגיע לבית הספר. לא היו הסעות, לא היו הורים שהסיעו, כי לא היה רכבים. הלכנו כל בוקר קבוצות של ילדים או בבודדים או בזוגות לבית הספר. היה בית ספר, היו בעפולה 2 בתי ספר עיקריים, היה בית ספר ממלכתי דתי שנקרא אוהל מאיר, קראו לו המזרחי, ואנחנו גדלנו בבית הספר הזה. הבית ספר השני שהיה בקצה השני של העיר, קראו לו בית ספר ישראל, והוא היה בית ספר חילוני בעיקרו. כאשר הייתה אינטראקציה טובה בין בתי הספר, והמורים והתלמידים הכירו אחד את השני, כי בעיקר הם באו משכונות דומות. השכונה שבה גדלנו נקרא שיכון גאולים או שיכון ממשלתי, היום היא נחשבת לשכונת יוקרה בעפולה, כי בנו שם עכשיו הרבה וילות. היה את הדור הממשיך של המקימים של הדור של ההורים שלי, וגדלו כמובן צאצאים חדשים, נולדו, היום כבר גרים שם הנכדים והנינים, בבתים שעדיין נותרו מהמקוריים,
לא נשארו הרבה בתים. השכונה התפתחה לשכונה של וילות מאוד יוקרתית, והיום מי שגר בשכונה שלנו נחשב לאדם בעל אמצעים. תחזור איתי למשחקי ילדות בשכונה של סוף שנות ה-50, תחילת שנות ה-60. כן, ממש ככה, אלה השנים, סוף שנות ה-50, כיוון שאנחנו ידי 1953, אז היינו בערך בני 7-8, לאחר בית הספר היינו חוזרים כמובן מבית הספר לבד, לא הסעות ולא שום דבר, לא הורים שליוו והסיעו, אלא היינו חוזרים, מגיעים לאמא, ואוי ואבוי איחרנו, כיוון שהאימהות היו כמובן דור של דאגניות. מצד שני לא היה את הפחדים שיש היום להורים שילדים חלילה יחטפו וכל הדברים האלה, זה לא היה קיים כל הנושא הזה. והיה סיפור מאוד מצחיק שיום אחד תפס אותנו מוכר ירקות שרצה למיין את האבטיחים לא רחוק לבית הספר, קראו לו אידל, הוא קרא לנו ילדים בואו תעשו כסף, מה תעשו כסף? הוא קרא לנו למיין אבטיחים, היינו בני 9, 10, משהו כזה, והתעכבנו עד שעה 3-4 וההורים שלנו יצאו מדעתם מרוב דאגה, וחטפנו כמובן מאבא שהיה מביא כל יום מקלות על הסבל של האופניים, ואם צריך הוא גם היה מפליק לנו. זה מה שנקרא חוסך שבטו שונא בנו, ואני מעדיף את השיטה שאנחנו גדלנו, כיוון שלדעתי הדור של היום הוא דור של מפולקים, ואסור להעיר לילדים כי הם חלילה ייפגעו בכל מיני דעות וכל מיני שטויות. הדור שלנו מהבחינה הזו התחנך בצורה יותר קשה ויותר טובה. היה לנו משחקי ילדות שהיה, שיחקנו בג'ולות, שיחקנו כדורגל בשכונה, היה לנו מגרש מאחורי הבית, מול הבית שלנו היה שם שדה פתוח, ואחריו היה פרדס של עדרים, ובשדה הפתוח הזה של משפחת מילר, אני חושב שהם באו מגרמניה, הייתה שם משפחה של חקלאים, והאבא של מילר החקלאי שהיה לו צי של טרקטורים, האבא הלך שם וממש פיזר שם את החיטה ואת הזרעים בידיים, ממש לנגד עינינו התקיים הפסוק, נושא משך הזרע, איך אומרים, שהחקלאי מפזר ואחריו היו הולכים הציפורים. זורע? מה? זורע התכוונת? כן, כן, הוא זרע ממש בידיים, עוד לא היו, עד לא קומביינים וכל זה, זה הגיע בשלב יותר מאוחר, אבל ממש לנגד עינינו ראינו ממש את הנושא של החקלאות. הטרקטורים היו מגיעים שם, והעונות של האדמה התקיימו ממש מול עינינו, ראינו מה זה בציר ומה זה קציר ומה זה שהחיטה גודלת ומה זה שיורד גשם, והיו שיטפונות והיה שם בוץ והמון שלוליות, וליד הבית שלנו היו 2 תעלות של מים מסביב ליד הכביש שהוביל לבית שלנו, היו שם 2 תעלות שכל חורף היה מוצב שם בשלוליות, והיה שם קרפדות שהיינו מוכרים אותן לבית מרקחת. הייתה לנו ילדות מאוד מאוד מגוונת ויפה ומאוד יפה. לא הרגשתם משהו חס וחלילה שאתם מקופחים, אולי שהתנאים שלכם לא טובים, למרות שראיתם איזה שהם תנאים אחרים מסביב? לא ראינו שום תנאים אחרים, אלה התנאים שלתוכם גדלנו, כך שלא הכרנו עולם אחר. והייתה לנו ילדות מאושרת, לא של קיפוח ולא של הבדלים בין העדות וכל הדברים, זה לא היה. העולם של ההורים סבב סביב בית הכנסת, שעד היום יש לנו בית הכנסת גדול של העדה התוניסאית, שעד היום פיתחנו אותו גם לאולם שמחות וכל זה, ובסך הכל ממה שקיבלנו בירושה הוא רק הלך והתפתח מאוד. אני משמש כחזן בעיקר ביום כיפור, אני סומך של החזן הראשי שלנו. דרך אגב, החזן שלנו, כמה שבית הכנסת הוא תוניסאי, יש לנו חזן ראשי שהוא תימני, אבל והרב של בית הכנסת הוא רב מרוקאי, כמובן שהם לא מרגישים מדתיות ומתפעלים בעברית ברורה ונהירה, ובית הכנסת מאוד יפה, תפילות מאוד יפות, כאשר אנחנו משתדלים לשמר את התפילה הדתית. זאת אומרת, יש לנו בית הכנסת תימני שמשמרים את התפילות בסגנון התימני, אצלנו משמרים את התפילות בסגנון התוניסאי, כאשר אני מוביל את הנושא הזה, כאשר אני מקווה שיהיה גם כדור המשך אחריי, על מנת לשמר את התפילה בנוסח התוניסאי. בואו נחזור לילדות, אתה מסיים בית ספר עממי. כן.
כהמשך לבית הספר העממי היסודי שנגמר בכיתה ח' ולא בכיתה ו' כמו היום, אנחנו עוד לא גדלנו לשכבת הביניים, אז זה נקרא חטיבת הביניים, גדלנו עד כיתה ח', קיבלנו מה שנקרא מבחני הסקר, גמרנו את כיתה ח', הייתה לנו ילדות מאוד טובה בבית הספר, הייתה לנו מורה חנה שוגרמן שהתחתנה אחר כך עם עורך דין ליכט שנפטר לפני מספר שבועות, והיא הייתה מורה שאם ישאלו אותי עד היום מי הייתה המורה שלך לחיים, אני אומר חנה ליכט, שהייתה ממש, והיא הייתה מורה לתנ"ך והייתה מורה למתמטיקה. אז המורים לא היו הם לימדו הכל, מורה למתמטיקה יכול היה לשמש גם מורה לתנ"ך והיסטוריה וכו'. מאוד אהבתי שיעורי היסטוריה ותנ"ך, ועד היום זה בא לידי ביטוי גם בצורת הדיבור וגם בשירים שכתבתי. הוצאתי לפני שנתיים ספר שירים, ובשירים שלי זה בא לידי ביטוי, השפה המקראית, אני משתמש בזה הרבה. כאשר המשכתי מבית הספר היסודי, היה לנו חודשיים של החופש הגדול, וכיוון שלי היה רקע עם ידיים ובאתי מבית של אנשים שעובדים, אז היה לי רקע טכני, ונכנסתי לבית ספר אורט בעפולה לכיתה ט', ובמגמה של מסגרות מכנית למדנו חרטות ולמדנו כל העיבוד השבבי למיניו, וכאשר זה היה מסלול תלת שנתי, ומי שלמד 4 שנתי זה מי שהלך למגמת חשמל, וככה זה גם התבטא אחר כך בשירות הצבאי שלנו, כיוון שאני התגייסתי אחרי שהייתי מעל חצי שנה באזרחות ללא מעשה, כיוון שגמרנו את הלימודים מוקדם קצת לפני הגיוס, ועבדתי כחצי שנה במסגריה במושב מולדת בעמק. כל בוקר הייתי נוסע לשם והייתי שם במסגריה מאוד מאוד גדולה במושב מולדת, וככה העברתי בעצם את הילדות שלי עד הגיוס. זכורות לך איזה חוויות מיוחדות מהתיכון? הייתם בתנועת נוער? אני לא, למרות שהיו לנו תנועות נוער, היו לנו בני עקיבא בשבתות מדי פעם היינו הולכים, ובני עקיבא הייתה כמובן תנועה דתית, היינו הולכים לשם לשבתות חברה, אבל בדרך כלל, איך אומרים, הכל היה פתוח, כל אחד הלך למי שרצה, אלא אם כן מישהו רצה ללכת לכיוון מסוים, לכן של הצופים, או הנאור העובד והלומד, היו גם את התנועות האלה שהיו. אנחנו יותר גדלנו במסגרת מסורתית, והלכנו לבני עקיבא. היו לכם דבר שנקרא טיולים שנתיים? טיולים שנתיים היה לנו בבית הספר היסודי, אחת לשנה. בנוסף היה לנו נטיעות למשל בט"ו בשבט, אני זוכר עד היום שעלינו לפסגה של גבעת המורה לעשות שם נטיעות בט"ו בשבט, היה יום בוצי ויום גשום מאוד מאוד, למרות הכל היה לנו 2 טיוליות שהיו קבועות בבית הספר, שאחר כך בנים של הנהגים הורן ולייבוביץ' הקימו את החברות שלהם להסעות וטיסות וכו' וכו'. אנחנו עוד נהנינו מהדור של ההורים של אורן ולייבוביץ', והם היו המסיעים הקבועים שלנו של בית הספר לטיולים. כמובן שנסענו עם מסעיות שהיו מאחורה עם ארגז, עם ספסלים ארוכים, לא חגורות ולא ספסלים מרופדים, והמורים היו יושבים בקצה של המסעים ודאגו שילדים לא יעופו החוצה, וזהו, זה היה הטיולים שלנו, ונסענו לטיולים חד-יומיים נהדרים בכל הארץ. היה לכם בקשר עם ילדי הקיבוצים מסביב? בתקופה שלנו לא הייתה, אז לא היה קשר ממש רצוף. זה התפתח בשלב יותר מאוחר שעפולה נפתחה לקיבוצים וההפך. בתקופה שלנו לא היה כמעט שום אינטראקציה או איזושהי תקשורת בינינו לבין ילדי הקיבוצים. אנחנו כמשפחת גפסי, כיוון שהיינו נוסעים לנגריה לאבא בקיבוץ מרחביה, אז לנו כן היה קשר עם הקיבוץ, ועד היום יש לנו חברים שהם היום בני 80 ו-90 ו-100 שעבדו בנגריה ושהם שמחים מאוד אם אנחנו באים לבקר אותם, והם זוכרים אותנו רק לטובה. אני גמרתי את הלימודים ונותרה לי כחצי שנה עד שהתגייסתי, וכפי שאמרתי הלכתי לעבוד, סליחה אני רוצה לחזור, עד הגיוס עבדתי
מפעל פלבם. פלבם זה ראשי תיבות של פלדה בלתי מחלידה, שזה היה בעין חרוד, והם עד היום מייצרים חלקים לכל מיני לתעשיות הביטחוניות, וגם כשעבדתי שם כבר אז הייתה מחלקה סגורה, שידענו שזו מחלקה שאסור להיכנס אליה, כיוון שהם עסקו שם בכל מיני דברים ביטחוניים, ועבדתי שם במסגרות מכנית. עבדנו שם, אני הייתי מפעיל מכבש ענק, ייצרו במפעל הזה למשל את המכליות הגדולות של החלב, של המים, וכל הסמיטרילים הגדולים שיש להם מכליות גדולות עם כיפות. אני הייתי אחראי לייצר את הכיפות של המכליות הארוכות האלה. זה היה עבודה עם מכבש, עבודה מאוד מאוד מיוחדת. זה מכבש של כמה עשרות טונות שהיה לוחץ לוח פלדה ויוצר את הכיפה, ואחר כך זה היה עובר למחלקה אחרת שהיו חותכים את הכיפות האלה ומחברים אותם לגלילים גדולים של מתכת, והגלילים האלה של המתכת ביחד עם הכיפות שאנחנו ייצרנו הפכו למכל, שאותו היו מחברים אחר כך לגלגלים וייצרו מזה את הסמיטרילים עם המכליות, מה שאנחנו רואים היום בכבישים. אנחנו כבר בסוף שנות ה-70 ייצרנו את הדברים האלה, כאשר המפעל הגדול היה בעין חרוד, והייתה שם גם בתל יוסף וגם במולדת. כל זה היה שם מפעלים שהם ייצרו בעיקר לתעשייה הישראלית, לא היה הרבה יבוא, כי מה שהכל היה מיוצר בעיקר בתעשייה הקיבוצית. אז זה היה נושא הדגל של התעשייה, זה היה הפאר של היצירה, תוצרת כחול לבן. עבדתי שם עד הגיוס. במאי 1971 התגייסתי, עשינו טירונות. לאן התגייסת? לאיזה חיל? לחיל כללי. כן? עשינו טירונות בבה"ד 3, שזה היה ליד שכם, ליד הכפר עוורתא, אם אני זוכר. עשינו טירונות כללית של חודשיים, ומשם פיצלו אותנו לפי המקצועות, או לפי כל אחד עם הזיקה הפרטית שלו. אותי שלחו לבה"ד 20 לבית ספר לחימוש, והתגייסתי שם כמכונאי טנק שרמן, מספר מקצוע 1953, כן, אני עוד זוכר את זה. כלומר מראש בגלל שהיית איש טכני, כן. כיוונו אותך לכיוון החימוש, כן. והגעת לצריפין להיות מכונאי טנקים, להכשרה כמכונאי טנקים. כן, הוכשרנו שם בבה"ד 20 כמכונאי טנק שרמן. היו כמובן גם מקצועות של טנק מגח וטנק שוט קל וכל זה, ומקצועות כמו חשמלאי טנקים וכל זה. היו שם בקיצור הרבה סוגי מקצועות בבה"ד 20. כאשר כשיצאנו משם, אותי הציבו בבסיס חצור, ליד בסיס חיל האוויר. היה שם גם כן ימ"ח שנקרא חטיבה 11, והמח"ט שלנו היה גנרל מאוד ידוע, קראו לו פדלה. היה אדם מאוד מאוד קפדן, שפדלה הגיע חלילה למסדרים או לביקורות בוקר, זה כמו שמגיע השטן, לא פחות ולא יותר, יהי זכרו ברוך. אני חושב שהוא נפטר, אתה יודע? בקיצור, הוא היה אדם מאוד מאוד קשוח. לי היו 3 סככות של טנקי שרמן, כאשר עשינו רק טיפולים ממש שטחיים, לא ליוו אותנו ממש מכונאות כמו בסדנה גדולה וכל זה, ועשינו בעיקר החלפת פילטרים וכל מיני עבודות מאוד פשוטות ושטחיות. נהנית מזה? אהבת את המקצוע? לא אהבתי את המקצוע הזה, זה היה מקצוע קשה, כיוון שאתה כל היום עוסק בהרמת מכללים כבדים, אבל ממש למדנו את המקצוע באופן שטחי. כחודשיים לפני מלחמת יום כיפור, אני מדבר על השנים 1971 עד אוגוסט בערך. לא, אני אתקן אותך, עוד לא לפני מלחמת יום כיפור. כן, אני עכשיו מדבר על התקופה הזאת. הייתי בחטיבה 11 מ-1971 בערך, מאמצע 1971, ועד כחודשיים לפני מלחמת יום כיפור. אני מדבר בערך על אוגוסט 1973, כאשר העבירו אותנו מחצור, שזה היה ימ"ח,
הביאו אותנו לטפל בטנקים הסדירים של גדוד 606, שזה כלל שרמנים וטנקי גישור על בסיס של טנק מגח. אני כמכונאי שרמן לא ממש ידעתי לעבוד כמכונאי שרמן, כיוון שבימ"ח לא עבדנו הרבה בצורה אינטנסיבית על תקלות ועל דברים כאלה. זה היה ימ"ח, אתה צריך לבדוק שהטנק יהיה נקי ולהחליף שמנים וכל הדברים הבסיסיים. והגעתי למעשה לגדוד 606 ממש כמעט חסר הכשרה, למרות שהייתי בדרגות, כבר הגעתי לדרגת סמל, אבל לא היה לי ממש הכשרה של מכונאי של טנק סדיר. טנק סדיר זה אומר ממש שאתה מחליף מנוע בשטח ואתה נתקל בתקלות, שפתאום הטנק עוצר לך ואתה אמור לזהות את התקלה ולטפל בכל זה. את הדברים האלה יותר למדתי תוך כדי המלחמה שפרצה באוקטובר 1973. מי היה קצין החימוש שלך? קצין החימוש היה אבנר. אבנר, אני לא זוכר את השם שלו. בחור תימני בטבעון. אז בעצם הכשרה כמכונאי טנקי שרמן זה תוך כדי השירות בגדוד. למידה הייתה תוך כדי בגדוד, תוך כדי המלחמה בגדוד. אני רוצה עכשיו קצת לעבור לתחום של מה שקרה במלחמה וחוסר הידע שלי כמכונאי שרמן בימ"ח, כיוון שלא הוכשרתי כמכונאי בשטח. אבנר, אנחנו ביום חמישי אחרי צהריים. גפסי. איפה תופסת אותך המלחמה? זאת אומרת, הכוננות הקטנה שאני זוכר שהייתה בגדוד לפני שירדנו לסיני למלחמה. אתה רוצה שאני אספר שנייה לפני זה קצת? ספר מה שאתה רוצה. אוקיי, אני את אורח החיים בגדוד לא הכרתי, הייתי רגיל שעות של ימ"ר שב4:30-5 מקפלים את הרגליים והולכים לטייל, כיוון ששירתנו במרכז הארץ, אז כל ערב נסענו פעם באשקלון, פעם לגדרה, פעם לתל אביב, כל ערב בילינו אני וחבר טוב שלי סמי לוסקי, שהיה טכנאי צריח, ובילינו הרבה ימים ביחד, כמו ממש זוג חברים, ועברנו ביחד בסיסים, גם בחצור עברנו לגדוד 606 בבאר שבע ביחד. השגרה של היום במחלקה של הטנקים, בסחות של הטנקים, הייתה שגרה של טנקיסטים, פורסים שכלים של טנקים ומרימים, וכל הזמן עוסקים זיווד וכל זה, ולאט לאט התחלתי להכיר מספר מת"קים, והכרתי כמובן את אפי, אבל לא באופן יסודי, לא הכרתי אף אחד באופן ממש מקרוב. הכרתי יותר את שלמה מוסקוביץ' שחנך אותי בתחום של מכונאי שרמן, כיוון שהוא גם היה כזה, את אורי וילק שגם היה מכונאי שרמן, טכנאי צריח, איך קראו לו? לנצלר היה טכנאי צריח, וראינו יחסים תאומי כוונות וכל זה. לאט לאט נכנסנו לשגרה של מכינים טנקים למלחמה בלי שידענו את אשר עומד לפנינו. עכשיו לגבי השבוע של המלחמה, המלחמה פרצה, זאת אומרת, אותנו אספו לחדר האוכל ביום שישי ערב שבת, שזה היה ערב כיפור. ואמרו לנו שאנחנו עם הכוננויות והכל, לפני זה עוד יצא לי עוד לנסוע לכמה שטאפים שנסעתי עם הטנקים ועם הטנקיסטים, לכל מיני תרגילים שנערכו במדבר יהודה, באום-דראג' ברמת הגולן, וראינו איך עוסקים, איך פורסים טנקי גישור בשטח, איך עוברים על ודיות ועל הטנקים וכל זה. כאשר לאט לאט נחשפנו לנושא של הטנקי שרמן שהם היו טיפה יותר בעייתיים מכיוון תפעול, מכיוון שזה היה טנק ישר שעבר הרבה הסבות, והאמת שרוב הטנקיסטים לא האמינו בטנק הזה מבחינה מכנית שאיתו הם יוצאים למלחמה, הם פחדו מהטנק הזה בגלל הרבה תקלות שהיו. בכל אופן טנק ישן שעבר הרבה הסבות. לגבי המ"מים, היו ממש מ"מים שהיו ממש סקפטיים לגמרי לגבי הטנק שעומדים לצאת איתו למלחמה, ממש פחדו לתפעל אותו, עד כדי כך הם דרשו ממש שאני כמכונאי אתלווה להם לטנק עד שהוא עולה על המוביל, ואני אתלווה לנהג של המוביל על מנת להוריד את הטנק מהמוביל, לראות שהכל בסדר, שהם לא נתקעים עם הטנק הזה. הייתה עד כדי כך מידה של שם לא טוב לטנק השרמן הזה, למרות שאני מאוד אהבתי את הטנק.
היו איתי בחימוש, היו איתי סמי לוסקי, הייתי הרצל פולוט שגם עבר איתי בחצור, היה את משה ויידה שהוא היום חולה תגש, בחור שהוא גר בשרונה עד היום, הוא מתעסק עם הנושא של החלב בצפון, היה מיכאל פישר שהיה חשמלאי טנקים, בחור שגר ברגבה, עד היום אנחנו בקשר טוב עם אשתו נעמי שמורה דרך ברומניה. בקיצור, אני אדם ששומר על קשרים לעשרות שנים, והילדים שלי עד היום מקנאים ממני, איך יש לך חברים של 50 שנה. בקיצור, בערב שבת, שזה היה ערב כיפור, ערב פרוץ המלחמה, קראו לנו לחדר האוכל, אפי אסף אותנו לחדר האוכל, ואמר חבר'ה, אתם יודעים למלחמה, הטנקים שלכם נמצאים בזיקים בבריכות. מי אספתי אתכם? לא יודע מי אסף אותנו, אבל אספו אותנו לחדר האוכל בערב שבת. אני כמובן הייתי שייך לפלוגה הסדירה, כיוון שהייתי סמל חוליה טכנית שלהם, ועכשיו נוצר מצב מאוד מוזר, שהטנקיסטים עצמם היו בזיקים, הטנקים התאמנו בזיקים בבריכות, בפריסת גשר הגלילים, בדחיפה של הגשר, מכשול מים וכל הדברים האלה, ואנחנו למעשה אמרו לנו שהיום בלילה אתם כבר יורדים לסיני, כאשר מבחינתי זה פעם ראשונה שאני שומע מה זה סיני ויודע סיני ואני לא מכיר בכלל את סיני, במקרה במקום אחר החוק שירדתי לה זה היה אילת. סיני לגבי היה שטח זר לגמרי, וגם רמת הגולן. נתנו לי ריו, לשים עליו חלקים, נתנו לי נונון חדש, אוגנדה, עם נהג בשם אליאס אם אני לא טועה, ואמרו לי יעקב זה הנהג שלך, סיני זה הרבה קילומטרים, אתה צריך מי שיחליף אותך בתור נהג ויעזור לך לנהוג כי זה הרבה קילומטרים. ובקיצור היינו אמורים לעבור דרך זיקים, לאסוף משם את הטנקיסטים, לא היו מובילים, וירדנו למעשה לסיני, לאזור של בלוזה, למוצב קטיה, שזה היה למעשה תעוז. היו בתעלה, היה שורה של מעוזים שהיו על קו המים, וכ7-8 קילומטר מאחור היה עוד ציר של החתם, ציר של חיית תותחנים, ועליו היו פרוסים תעוזים, שכל מספר מעוזים היה להם מפקדה מאחורה של התעוז, ומאחוריהם היה הקו של כביש הרוחב שירד מבלוזה, ירד עד לשארם א-שייח, במקביל לקו של התעלה ביפרת סואץ, ממש עד לתחתית סיני, עד הדרום והיה מגיע לשארם א-שייח. כאשר כל זה אני לא הכרתי את זה קצת מהמפות ולא יותר. בשטח הגענו לבלוזה, הגעתי עם אוטובוס עם הטנקיסטים של החבר'ה הסדירים שאספו אותם מזקים, מהבסיס שם, נסענו מהלך כל הלילה, לפנות בוקר הגענו לבלוזה, משם הסיעו אותנו לקטיה, לתעוז שהוא היה די קרוב משם, לא יודע, 10 קילומטר, משהו כזה, והתיישבנו שם בתעוז, נתנו לנו שם כמה אוהלים, היה שם בניין אבן אחד, שהוא שימש גם כמפקדה, וגם המשרדים של האגם, וכל המפקדה העיקרית של הגדוד שישב שם, היו שם 11 טנקים, טנקי מגח, של הפלוגה שישבה שם, ואנחנו בעצם נפרענו, כי לא היה לנו לא טנקים ולא היה לנו שום דבר, היה לי שם בחוץ את הקומנדקר שלי, ואת המסעי טריו שלי של החלקים, וכל השאר היו הטנקיסטים, בלי טנקים. אנחנו מדברים על שבת בבוקר. שבת בבוקר. כלומר עוד אין מלחמה, אין כלום. אנחנו לא יודעים שום דבר. בסביבות 10 בבוקר אסף אותנו המג"ד שהיה שם, אספתי את כולם, לבקשתו, שמתי את כולם על הריו, והוא אמר אני רוצה שתבוא תכירו את הגזרה, כנראה שתפרוץ היום מלחמה ב6 בערב. הוא אסף אותנו, עשינו טיול לתעלה, אנחנו ב10 בבוקר שהשכנו את הרגליים שלנו במלא התעלה, כאשר אנחנו יודעים שהגיהינום עומד להיפתח. אוקיי, נרתמנו ברגליים בתעלה וחזרנו חזרה לקטיה, ואומר לנו המג"ד, חבר'ה, הוא אסף אותנו שם בחדר האוכל,
הוא אומר, חבר'ה, אני פותח לפניכם כרגע את השקם, את המועדון, כל מה שאתם רוצים, תלכו לאפסנאות, הכל פתוח, תלכו לשקם, הכל פתוח, תיקחו מה שאתם רוצים, תצטיידו, כי כנראה שהיום בערב תפרוץ כאן מלחמה. רק לציין שהמג"ד זה סגן אלוף אז, יום טוב תמיר, לימים תת אלוף. זה המג"ד של גדוד 9. גדוד 9. בסביבות 1:55, או כמה דקות לפני 2, ירדו עלינו מיגים. והתחילו ממש לרקט את המחנה. אנחנו בלית ברירה, במקום לשבת באוהלים, כולנו רצנו לבניין אבן שהיה שם גם בכל המשרדים של המבצעים. עכשיו עמדנו שם מפוחדים חיילים, אין לנו בקושי נשקים, היה לנו שם לא טנקים ולא שום דבר שאפשר להסתתר, אז ישבנו שם בתוך הלשכה של האג"ם שם ומפריעים שם לכל המבצעים. עכשיו מצד שני, אנחנו שומעים עכשיו בקשר, בשידור חי, ועד היום אני שומע את הקולות האלה אצלי באוזניים ושערי סומר, אנחנו שומעים את הנפילה של המוצבים, כי הם כולם מדווחים לאג"ם, ואנחנו ממש שומעים בשידור חי, הצהובים נכנסים, הם יורים בזה, הם הרגו את זה, הם הרגו את זה, זה נהרג, אנחנו שומעים צרור, והמוצב הזה משתתק. ועד היום הקולות האלה אצלי באוזניים, ועד היום שערי סומר, כאשר אני נזכר במקרים האלה. כיוון שהפרענו שם, כי לא היה לנו שום דבר שאנחנו יכולים לעזור שם באג"ם, המג"ד הורה לנו לעלות על המשאית שיש לי, ולקחת את כולנו לבלוזה, כיוון שהפרענו שם בעצם, לא עשינו שום דבר. אנחנו יוצאים החוצה ויורדים עלינו שם מיגים, והנהג שלי נעלם לי דרך אגב, אטיאס, אני לא זוכר איך קראו לו, ועד היום אני לא יודע איפה. אמרו לי שרק מצאו אותו. נסענו לבלוזה, אבל לפני שנסענו ראינו בזמן אמת איך כל החבר'ה הטנקיסטים של הגדודי מג"ח שהיו שם, הפלוגה שהייתה שם, איך התחילו שם יריות בסביבות 1:55, הטנקים התניעו ויצאו בתנועה ממש תוך כדי זה שהחיילים, הטנקיסטים שלהם, מטפסים על הטנקים תוך כדי תנועה, ממש הם תקצו על הזחל, הזחל עולה והם קופצים על הסיפון ורצים לתוך הטנקים פנימה, ואני לא יודע מי מהם שרד מכל החבר'ה האלה, שהם היו בעצם החבר'ה שקפצו ממש לקו הראשון להגן על המאוסי. ממש חשנו אותה, לא ידענו שזה עד כדי כך גורלי, שבעצם הולך לפרוץ כאן מלחמה. אנחנו נסענו לבלוזה. ברגע זה אנחנו התנתקנו בעצם מהמוצב קטיה, או איך שקראו לו, ועברנו לאזור של בלוזה. איפה הייתה באותו זמן הפלוגה הסדירה שבעצם חיכיתם לה? הטנקיסטים, היו איתי על הריח. והטנקים? הטנקים עוד לא הגיעו. הטנקים שלנו, כיוון שלא היה מובילים, הייתה כנראה קדימות מבצעית להוריד לתעלה טנקים לוחמים ולא אותה טנקי דחפור, אז הטנקים שלנו התחילו להגיע מהימ"ח, מבאר שבע, ממחנה איתן, רק במוצאי שבת. ופה אני רוצה לספר סיפור, וגם מה שהיה באוכריי בנושא שדיברתי מקודם, על זה חוסר הידע שלי במכונאות, כיוון ששירתתי בימ"ח. ומה הכוונה? במוצאי שבת, מוצאי יום כיפור, התחילו להגיע טנקים מהימ"ח שלנו בבאר שבע, במחנה איתן. עכשיו כל הטנקים תקועים על המובילים, אנחנו מנסים להוריד את הטנקים מהמוביל, מכניסים את הנהג פנימה, נהג תן סטארטר, הנהג נותן סטארטר וסטארטר ועוד מעט גובר את המצבר, והטנק לא רוצה להניע. עכשיו זה לא רק טנק אחד, זה עוד טנק ועוד טנק ועוד טנק שכולם תקועים על המובילים, והבנו שיש כאן איזושהי תקלה מערכתית נקרא לזה ככה. אני באחד הטנקים שהצלחנו איכשהו לזרוק אותו למטה בנסיעה ברוורס, הוא עדיין לא מניע, אני יורד מתחת לטנק ואחורי דלתות מנוע ואני פותח ומחליף חצי מנוע ומה שצריך, כל מה שצריך שאני עושה בתור מכונאי, והטנק לא רוצה להניע. עכשיו הטנקים מתודלקים פול, ויש סטארטר ויש חשמל ויש הכל וכלום לא רוצה להניע, ולא הבנו מה שקורה. ותוך כדי העבודה ניגש אליי בחור מבוגר בשם בוסיס, רובן בוסיס, נהג שביום יום הוא נהג ראשי של חברת תעבורה, והוא מכונאי בחסד, ועד היום הוא עובד
פנצ'ריה שלו בכניסה, הייתי אצלו דרך אגב לפני כמה חודשים, יש לו פנצ'ריה גדולה בכניסה לנתב"ג, והוא עומד מאחוריי, הוא אומר לי מי אתה? אני אומר לי קוראים גצי, אני מכונאי שרמון, הוא אומר לי תגיד לי מה עשית? אז אני מסביר לו, החלפתי את המצור והחלפתי זה משאבת דלק וכל מה שצריך כמכונאי, והטנק לא רוצה להניע. וראובן בוסיס, מכונאי בחסד, הוא אומר לי תקשיב, תפתח את הדלת של המנוע, יש שם ברז ניקוז של סולר, תתחיל להוציא משם סולר ותגיד לי מתי מגיע הסולר, ותגיד לי מה יוצא לך עכשיו מתוך הצינור. אני פותח כל מה שהוא אומר, אני רואה שבאדם מבין, ואני פותח ויוצא מתוך הברז ניקוז של הסולר, יוצא מים, ויוצא מים חצי שעה. הוא אומר, לך תסתכל בתוך טענה כמה סולר נשאר לפי השעונים. לתדהמתי אני מגלה שמתוך, נדמה לי 560 ליטר סולר שהיה בטנק פול, נשאר אולי 300 ליטר, ועדיין יוצא מים מהמכל. ואז אני אומר לו, תשמע, יוצא מים, הוא אומר, תגיד לי כשהגיע הסולר. אני מכניס את הידיים, וסוף סוף אני מרגיש שמנוניות קצת בידיים. אני אומר לו, אני חושב בוסי שהגיע הסולר. הוא אומר לי, יופי, עכשיו תסגור בונה להוציא אוויר. אני אומר, מה זה להוציא אוויר? לא ידעתי מה זה להוציא אוויר, שזו פעולה בסיסית של מכונאי בעבודה של מכונאות סולר. ואז הוא עולה איתי על תא המנוע למעלה, ואומר, תפתח פה, תוציא ותן סטארטר תוך כדי, ואתה תראה שמתחיל לצאת לך בועות של אוויר, עד שהטנק יניע. ואני עולה למעלה ואני פותח כל מה שהוא אומר לי, ומכנסים פנימה את הנהג והוא נותן סטארטר, ואני רואה שמתחילים לצאת בועות של סולר ובועות של אוויר, ופתאום הטנק מניע. וככה עברנו טנק על כל המובילים, ובצורה כזו. עכשיו, בחוכמה של האחר מעשה, כאשר באו ממכחשה, מפקדת קציני חימוש ראשי, ושאלו אותי מה הלקחים שלך מהמלחמה, אני הסברתי שלא קיים בנושא של הטיפול בטנקים בימ"ח, נושא של ניקוז אוויר. שאתה אחת לחודש, חודשיים אתה לומד לנקז אוויר מהטנקים שנמצאים בימ"ח, כיוון שלטנקים בסככות, עובר שם מתדלק פעם בשבוע, פעם בשבועיים, מתדלק כל הטנקים פול סולר, אבל הוא לא יודע שבתוך הסולר הזה יש לו 50% מים. וזה היה אחד הלקחים שהבנו אחר כך לימ"חים בכל צה"ל, שיש לנקז סולר, וזה הפך להיות אחד מהעיקרים של הטיפולים של טנקים בימ"ח. אני מבין שלפלוגה הסדירה לא הייתה את הבעיה הזאת. לא, טנקים של הפלוגה הסדירה נסעו נהדר, והספקתי גם להכיר את הרשמן זיכרונו לברכה, זהו, הספקתי להכיר את גיצלטר שנהג במגח המיוחד שהיה לו שם, והספקתי להכיר את שטראובר שעד היום אני איתו בקשר טוב, ועם אפני בקשר טוב, ברוך השם. ועכשיו העברנו את המלחמה בצורה כזו, לפני שחצינו את התעלה, ליווינו בעצם את גשר הגלילים לאורך כל התלאות שהוא עבר והתפרק ונשבר לאורך כל ציר הכביש, ועד התעלה. חצינו כמובן בתעלה על גשר הגלילים שהטנקים שלנו דחפו, שהיינו שם מספר ימים באזור של תעלת המים המתוקים, עד התעלה זה היה האזור שלנו, בהמשך המשכנו לכיוון העיר סואץ. בסואץ התמקמנו שם באחד הבניינים הנטושים, כאשר סביבנו היו שם מלא פגרים של חיילים מצרים שמתו, שנהרגו במלחמה, והרבה תמונות זוועה של טנקים, של כלבים משוטטים, ששוטטו שם בלהקות עצומות, ואכלו מהפגרים האלה. תמונה עד עכשיו של היום שאני רואה זוג נעליים ומתוכם עצמות של רגליים של מצרי. כל מיני תמונות זוועה מהסוג הזה. ומאותה תקופה הכרתי את שטראובר שהטנק שלו התקלקל, והוא הפך להיות מנהל הזחל"ם הטכני שלי, כיוון שלקחו לי את הקומנדקר, אני לא יכול לטובת מישהו, והשאירו אותי עם זחל"ם טכני עם מנוף. וביקשנו מדוד שטראובר, כיוון שהיה לו רקע אגמי כמת"ק, הטנק שלו הושבת, ביקשנו ממנו שיהפוך להיות מפקד הזחל"ם הטכני שלנו, ומאז אנחנו חברים טובים. עד היום אני בקשר, בילינו הרבה מאוד לילות בשמירות בעיר סואץ, לילות מלאים כוכבים, אבל לילות קרים מאוד,
עם הרבה סיפורים, הרבה מערכונים של הגששים שזכרנו עוד בעל פה, הם היו אז בשיאם. וכשנגמרה המלחמה, אני חושב שהייתה פקודה של הרמטכ"ל או של קצין שריון ראשי, להעביר את כל הטנקים של צה"ל, מעבר גשר על התג"שים שלנו. אני חושב שהתמקמנו באזור הג'ידי, או בביטלה אם אני לא טועה, והיה שם ממש תרגולת של טנקים צה"ליים שבאו לשם, ועברו מעבר על הגשר של התג"ש שהיה פרוש שם דרך קבע, כבר הפכו אותו למחנה קבע, כל הטנקים עברו משם, ממש הייתה פקודה של כל הטנקים שבצה"ל יעברו מעבר גשר. הוא היה פרוס על הקרקע הגשר? כן. נתנו להם פשוט את התחושה של לעלות על גשר וכל זה. זה לקח מזה שתג"ש פרס בין שתי דוברות, שבעצם החיבורים שלהם נפגעו. החיבור בין הדובה לאפריקה. והטנקיסטים לא היו מאומנים במעבר על הגשר, נכון. ולכן כלקח מזה עשו אימונים אחרי המלחמה. זהו, אחרי המלחמה. עכשיו, זו הייתה תקופה של פורים, 1974, והיה שם דבר מאוד מאוד מוזר. הסתכלנו, רצינו לקפל את הטנקים שלנו שהיו בביטלה, ולחזור חזרה לארץ. עכשיו היה שם, כפי שדיברתי קודם, היה שם מפקד מ"מ, שלא האמין בטנק שרמן, נשאר לו שם השרמן האחרון, והוא אומר לי, גפסי, אתה לא נוסע הביתה, עד שהטנק האחרון עולה על מוביל. אני אומר, תשמע, אני אענה לך אותו ואני אסע, יש לי היום טיסה, היום זה ערב חג פורים, ויש לי טיסה מרפידים, הנה הכרטיס. הוא אומר לי, שום דבר, אתה לא זז מכאן עד שלא מגיע המוביל, ואתה מעמיס אותו על המוביל. טוב, איך כתוב? דינה דמלכותה דינה, יש פקודה ואין מה לעשות. נשארתי שם, כמובן שהטיסה כבר לא הספקתי, ערב חג פורים, 1974, אבל פתאום התחילה שם רוח חזק מאוד, אנחנו מסתכלים לכיוון דרום, היה שעה של לפני שקיעה, ואנחנו רואים קיר שחור מתקדם לעברנו. הקיר השחור הזה היה ענן עצום של אבק שחור, שהגיע מכיוון התעלה לכיוון שלנו. תוך מספר דקות הסופה הזאת הגיעה אלינו, לא יודע איך לקרוא לזה, אבל מעולם לא התקלתי בסופה כזו, זה היה סופה של גשם ואבק ובוץ שחור וכל זה עם גשם שוטף. חלף אחרי חצי שעה, השמיים התבהרו כאילו שלא קרה שום דבר. מצד שני כבר חושך, לילה. הגיע המוביל, אנחנו מעמיסים את הטנק האחרון על המוביל, והיינו נוסעים על העד של המוביל לכיוון הארץ, זה היה אחד התפקידים שיסעים המובילים. והוא אומר, מה, לאן אתה מסע? אני אומר, תשמע, נצא לרדת פה ברפידים. הוא אומר, הנה רפידים, הגענו. אני אומר, מה רפידים? אני רואה ים. כל רפידים הייתה ים אחד גדול, כיוון שרפידים יושבת בתוך בקעה גדולה מאוד, מוקפת בהרים, וכל רפידים הייתה כחצי מטר מים, זה היה המינימום, כולל המסלולים של שדה התעופה, כולל הימ"ח החדש שהקימו שם, של טנקים ירוקים שרק הגיעו מארצות הברית, ומפקד הימ"ח שם, זה הרמן, מי שהיה מפקד הימ"ח שלי בחצור, שרק נחלתי בצבא. הוא פתאום רואה אותי כמוצא שלל רב, הוא אומר לי, גפסי, אני צריך אותך, אני אומר לו, מה קרה? הוא אומר לי, תשמע, כל הטנקים ישבו בתוך מחפורות, כיוון שלא היה סככות, לא היה כלום. וכל המחפורות האלה שם מלאות במים, מהגשם. עכשיו, הטנקים לא רק שהם ישבו בתוך מחפורת, והמחפורת מלאה במים, אלא הם כבר היו במים עד גובה של חצי צריח. וזה טנקים חדשים ירוקים שרק הגיעו מיבוא מארצות הברית, או צבועים בצבע ירוק של ארצות הברית. ואני עם בחור בשם נתן מעפולה, שהוא גם כן היה שם יחד עם הרמן, התחלנו לעשות שם צלילות עם טנקים, והתחלנו לחלץ טנקים, להוציא את הטנקים מתוך המחפורות, כאשר אנחנו משתמשים בכבל גרירה של טנק טירן, טנק T-54, 55, כבל עבה מאוד, כבד מאוד, ואנחנו עושים תרגילי צלילה, ועל מנת צוללים ומכניסים, קושרים את הכבל לעבר גרירה, ומישהו בחוץ עם טנק, מושכים את הטנקים האלה אחד אחד, עד אור הבוקר. הוצאנו שם עשרות טנקים לאורך כל הלילה. וזהו, הסופה שכחה, מלחמה נגמרה, חזרנו חזרה לגדוד. איפה ישב הגדוד? הגדוד ישב בבאר שבע, במחנה התם.
חזרנו חזרה למחנה הטנק, והתחלנו להפיק לקחים מהמלחמה, מה שנקרא. התחלנו לטפל בטנקים באופן יסודי, והתחלנו לנקז מים מכל המערכות סולר, כל הדברים שנתקלנו בהם במלחמה. התחילו דיבורים על פירוק של הגדוד, זה כבר ב-1974, ואז לדעתי באופן אישי עשו שם טעות מזה שפירקו את הגדוד, מסיבה אחת, הטנקים שלנו היו טנקים יהודיים וייחודיים, כאשר זה התבטא בעיקר בתחום החימושי, של כל טנק היה את החלקים המיוחדים שלו, של טנק שרמן שנמצא בימ"ח אצלנו, זה לא אותה טנק שרמן שיושב בימ"ח למשל בחצור, זה אותם שרמנים, אבל הכל שונה, הכל של הקנה שונה, הצריח שונה, המערכות שונות, ויש את המערכת היהודית של הדחפור, של המכשירה ההידראולית שמפעילה את הסכין של הטנק דחפור, התד"ח. בקיצור, עשו פיצול של הגדוד הזה, ופיצלו את הגדוד לשלושת הפיקודים, לפיקוד צפון, דרום ומרכז, והיה עוד גף אחד של טנקים מסדירים שלי, שאותו העבירו להדוריים, בית ספר להנדסה, שהדוריים הייתה בית ספר להנדסה, זה היה בסיס ששכן 8 קילומטר מדרום לחברון, כחצי שעה ניסה משם לבאר שבע לצומת שוקת, ואותי העבירו לשם כיוון שאני הייתי עדיין עם הטנקים מסדירים. והקמנו שם סככות, היה לנו שם קצין חימוש חדש שקראו לו דידי אספיס, שעד היום אני איתו בקשר, הוא מכפר חסידים, הוא מתעסק עם חלקי חילוף עד היום, והקמנו שם, נתנו לנו מילואות של גשר הנדסי, ואיתו בנינו סככות, במילואות של גשר בנינו שם סככות. המילואה היא בנויה בצורה שאפשר לחבר אותה אחת לשנייה בעזרת פינים, ואפשר גם להקים אותה לגובה, ובצורה כזו בנינו שם סככה לטנקים, והקמנו שם מחסן חלקים, והפכנו להיות מרכז של כל צה"ל לתחום הזה של הטנקים, מכיוון שכל שאר הטנקים שפוזרו לפיקוד צפון ופיקוד דרום במרכז, כל הטנקים האלה פשוט נרכבו. מה זה נרכבו? הם נרכבו בימ"ח כיוון שלא השתמשו בהם, לא עשו בהם ניסוי דרך עד כמה שאני יודע, לא היה כוח אדם יהודי כמונו שלמד את הטנקים האלה על בוריו, והכיר את הטנקים האלה לפרטי פרטים, וגם אכלנו אותה במלחמה בגלל כל הצרות שלמדנו את זה תוך כדי מלחמה. אני מדבר עכשיו על שנת 77, התחתנתי עם אשתי יהודית באר שבעית, ועברנו לגור בעפולה, מקום מגוריי הראשון, ונולד הבן הבכור שלי, יוחאי. אתה אז עוד בצבא? אתה עוד בצבא ב-77? אני עדיין בצבא, כן. כלומר חתמת קבע? הייתי בקבע, כן. כיוון שהבן שלי התחתן, הבן שלי הבכור יוחאי נולד, הוא נולד ב-78, במרץ 78, וכיוון שהוא נולד אמרתי אני רוצה להיות ליד הבית, וביקשתי לעבור לפיקוד צפון. העבירו אותי לפיקוד צפון לבקשתי, אמרו לי, אתה כבר היית רחוק מהבית מספיק שנים, ועברתי לפיקוד צפון לשרת בימ"ח באליפלת. עברתי לשרת באליפלת, אבל לשרת בימ"ח של פיקוד צפון ולשרת בגדוד אחרי שאתה מתרגל לכל הפעילות האינטנסיבית שנמצאת בגדוד, אתה מגיע לימ"ח, אתה פשוט שוקע במראה שחורה, אין מילה אחרת, אתה בא ב8 בבוקר בטרמפים וחוזר אחרי הצהריים בטרמפים כי אין לך איפה לישון בבסיס, ובקיצור אתה נכנס לתקופה של דיכאון. ואחרי שהבן שלי נולד, אני פשוט ביקשתי להשתחרר, לא מצאתי את עצמי יותר בצבא. שנת 78 במאי קיבלתי דרגת השר והשתחררתי. עבדתי, נקלטתי בעיריית עפולה, חבר שלי היה מהנדס העיר, חבר ילדות. קראתי בתור מנהל עבודה והתחלתי לעבוד בעירייה כאחראי על קבלנים שעשו כל מיני עבודות צלילה קטנים, אבנים משתלבות ומסלולים של שבילים מזפת וכל מיני עבודות בינוי של תשתית, אבל הייתי שם 2.5 עד סוף דצמבר 1980 ולא מצאתי את עצמי, לא מבחינת משכורת ולא מבחינת עבודה ולא מבחינת שום דבר, כיוון שהתרגלתי כבר לחיים של לחיות בחוץ בלי אורח חיים מסודר של לבוא בערב וללכת בבוקר וכל זה. ופניתי למכחשה, מפקד קצין חימוש ראשי, ואמרתי אני רוצה לחזור אחריה לצבא. טוב, מה אתה עושה במקצוע שלך בצבא? אמרתי שאני מכנה טנק שרמן.
הם קפצו עליי כמוצא שלל רב, ואמרו לי יופי, יש מקום אחד שאנחנו מוכנים לקלוט אותך, כאשר במקביל אני מסתכל שאני היחידי שנכנס לכיוון הצבא, ויש תורים ארוכים מאוד של משתחררים, כי אז צה"ל התחיל לשחרר חיילים מקבע. טעות כשלעצמה, כן, אותו דבר גם השתחררו המון חיילים מחיל האוויר, וכל הדברים, ונוצר שם משבר גדול מאוד של ממש חוסר של שכבה שלמה של בעלי מקצוע, שלא היה מי שיעביר את הידע ואת הניסיון שהם רכשו תוך כדי מלחמה ותוך כדי ניסיון קרבי, בוא נקרא לזה ככה, לחיילים שמתגייסים עכשיו, וממש נוצר איזשהו פער וחור גדול מאוד בצה"ל. אני כשלעצמי, ב1.1.81, אחרי שאמרו לי, אתה נוסע למטולה, אתה לא מדבר עם אף אחד לאן אתה הולך, ואתה לא יודע בעצם לאן אתה הולך, ואני מגיע לעפולה, 1.1.81, אני יורד מהאוטובוס, בכביש הראשי של מטולה, וכאילו שירד מתוך גלוית נוף בשוויץ. אני רואה לפניי בסוף רחוב המייסדים למטה, יש למטה אגם ענק, זה מה שנקרא בערבית מרג' עיון, מרג' בערבית זה עמק, ואני רואה לפניי את כל העמק עיון, בסוף האגם הזה 8 קילומטר צפונה, אני רואה את העיירה מרג' עיון. וקלעה ועוד כמה מקומות שאחר כך יהפו להיות הבית הקבוע שלי, ואני יורד שם מהאוטובוס, טוב, איפה זה היה? קרא, אומרים לי, הבניין פה, הבית מלון של ימין. כאשר אני מסתכל בחוץ, יש שם מלון שלג הלבנון, ובמרפסת בחוץ, יושב רב סרן חדד, יושב דגן, סגן אלוף דגן, שרק קיבל אלוף משנה, היה מפקד היחידה שלנו, ואני רואה את ההיסטוריה מולי עכשיו, כל האנשים שמככבים כל ערב בחדשות, ואני רואה אותם עכשיו מולי, ואני עולה לבניין ואני מתקבל שם בשמחה וששון, היה שם קצין חימוש, מיד זכר בשמו. בקיצור, התקבלתי שם בשמחה וששון למפקדת היק"ל. מה זה יק"ל? יק"ל, יחידת הקישור ללבנון. כאשר היחידה הזאת בעצם חנכה את הצד"ל, צד"ל זה צבא דרום לבנון. עכשיו הצד"לניקים בעצם היו צבא של חיילים לבנונים, שהם באו מהכפרים מרג' עיון, קלעה ועד ביג'בל בצד המערבי, והפכנו להיות החונכים שלהם. וזה חבר'ה שעד היום, ממש עד היום, הימים האלה עד היום, יש לנו קבוצת וואטסאפ, ואנחנו נמצאים בקשר נהדר, אנחנו נפגשים מדי כמה חודשים, בעיקר במושב שתולה בצפון, ששם יושב הקצין אג"ם שלנו שהיה לנו, ועד היום אנחנו בקשר נהדר עם כולם. כאשר ביק"ל מילאו תפקיד של חונכים, זאת אומרת כל אחד לפי המקצוע הצבאי שלו, כיוון שהייתי שם הרס"ר הכי ותיק בתחום של הטנקים, לי נתנו לחנוך את קצין החימוש המקומי סלאמה, שהוא בעצמו היה מאחורי שרמן גם כן. ולאט לאט נכנסתי לתחום הזה של חונכות. לאט לאט הקמנו את החימוש של צבא דרום לבנון, שהפך להיות אימפריה. עכשיו, למה בעצם הגעתי ליחידת הקישור ללבנון? זה דורש הסבר. הטנקים השרמנים הישנים שפרשו מצה"ל, במקום למכור אותם לאוגנדה כפי שזה היה באותה תקופה המודל, העבירו אותם לצבא דרום לבנון, לצד"ל, והעבירו להם מספר טנקים, אני כבר לא זוכר את הכמות שהייתה שם, ובעצם בכל מוצב של צד"ל, שאני מיד אסביר בהרחבה טיפה מבחינה גיאוגרפית מה זה אומר, אם אני אקח את הקו הצפוני של גבול הצפון, כולל אצבע הגליל, בעצם היה עוד קו כזה מקביל, צפונה מהגבול הישראלי, הגבול הבינלאומי הישראלי, והגבול הזה היה בין השטח שנקרא אזור דרום לבנון העדל, לבין מצפון לליטני, ששם יחבו כבר כוחות עוינים לצה"ל, כוחות של מחבלים. בכל מספר קילומטרים היה מוצב כזה של צד"ל, כאשר במוצבים של הצד"ל, אם היה אפשר להכניס לשם טנק, אחד מהטנקים שרמנים שהיו שם, מה טוב, אם לא, אז
השטח של הצד"ל, זאת אומרת השטח של המוצב, הוא מושתת על חיילי חי"ר בעיקר. כל בוקר היו עושים שם פתיחת ציר, לחבור חזרה, שהם היו צריכים לחזור חזרה הביתה, החיילים שהיו שם באים לשם לכמה ימים, נשארים שם לשמור כמה ימים, לאייש את המוצב הזה, ואחר כך הם חוזרים חזרה הביתה לכפרים שלהם בדרום הלבנון. כאשר רוב החיילים שהיו שם בהתחלה, היו חיילים נוצרים, שהיה בהם יותר אמון מאשר החיילים המוסלמים, שהיו יותר מהגזרה שמול מנרה, היו שם כפרים שיעים, שכבר אז לא האמנו להם, ועובדה שגם במלחמה אחר כך היו חלק שהפנו את הקנים לכיוון שלנו גם כן. אבל אף פעם לא הרגשנו בטוחים בשיעים, ושאפנו יותר לעבוד עם החיילים הנוצרים שגרו במר זיון, בקלעה, בביץ' בלט, שהיא חלקה נוצרי, חלקה זה, בכפר רמש, שממש נמצא מתחת לאבן גבול 14, מתחת לבירנית. אני חנכתי שם את קצין החימוש, את צלם משועי במקצועו מכונאי שרמן, וראיתי שעושים בשטח הכל, מחליפים מנועים בשטח, כאשר אם הייתה תקלה גדולה היינו קוראים למכונאי שרמן שישבו בבירנית למעלה, ושהיו באים אלינו ממש מסדנה שמשון שישבו בצומת גולני, כאשר הם כאילו עשו את הדרג ב' שלנו. לאט לאט חנכנו את החבר'ה שלנו הצד"לניקים, והם הפכו להיות יותר טובים מאיתנו בכל הנושאים של החימוש, מכיוון שהם עבדו ממש על תקלות יומיומיות, והם הפכו להיות ממש מקצוענים. לגבי החניכה, זו הייתה חניכה של ממש 24 שעות, אנחנו ישנים במוצבים, היו לילות שממש הגענו עד ג'ב ג'נין, שזה ממש היה בבקעה, בצפון הבקעה, ממש על גבול הסוריה. דרך אגב, פגשתי שם חולה שהיה שם של ג'ב ג'נין, קוראים לו יוסי סומך, הוא גר כאן ברמת גן, יש לו חנות של מנעולים, פגשתי אותו שבוע שעבר. בקיצור, התלוויתי לא אחת לחונכים שהיה לנו שם, כמעט לכל כפר היה חונך צה"לי, היה שם סגן או סגן שהיה חונך, הוא זה היה זה שהיה מחלק את המשכורות לחיילי הצד"ל, באי של חלוקת משכורות, אז היו מבקשים ממני או לא מאוד איזה מישהו, ואנחנו היינו עושים ממש עם שקית ניילון, מלאה לפעמים $500,000, בדולרים ירוקים, והיינו נוסעים לשם לכפרים ומחלקים משכורות. מי שרצה לעשות עלינו הנמקה, זה היה הזדמנות לחטוף $500,000 ולברוח. זה היה שירות ממש מדהים, סך הכל השירות שלי היה שם כ-19 שנים, הכרתי שם הרבה מאוד חבר'ה טובים, נהניתי מאוד שם. לבר מצווה של הבן שלי הצעיר יקיר, הבאתי אוטובוס של צד"לניקים, הם עשו לי שם ערב שמח עם הרבה שירים בערבית, כאשר התזמורת שהבאנו לשם, הלהקה פשוט ישבה שם ומחאה כפיים, הם לא עשו שום דבר, במקום לנגן ולשיר, הבאנו לשם את הצד"לניקים, הם ישבו שם עם דרבוקות ועשו שם שמח בצורה שלא תאומן. היה לנו שם חבר'ה מקצועיים, כולל 2 נהגי מוביל שהיה לנו של צד"ל, את המובילים הישנים שהפרישו מצה"ל בחיל התעבורה, כמו הקונטרקטורים הישנים ומשאיות מק ישנות, את הכל העבירו אלינו. כאשר היה לי שם קומנדקר צמוד, למרות שהייתי כבר בדרגת רנ"ג, נסעתי עם קומנדקר, לא ביקשתי שום רכב צמוד ולא שום דבר, ושימש אותי, עם זה הייתי נוסע הביתה, לפעמים קסדה וכל זה, היום רנ"ג מקבל עם הדרגה, מקבל היום מפתח לרכב צמוד. לי לא היה את הלוקסוס הזה, וגם בדרגת רנ"ג אני המשכתי לנסוע בטרמפים. בשנת 99 הגעתי לגיל 45, והוחלט שצריך להפריש אותי מהצבא. אני לא רציתי לעזוב, כיוון שבשבילי זה היה שבר, לאן אני הולך עכשיו, מה אני עושה עכשיו? אבל היה שם קצין חימוש שהגיע מאזור המרכז, והוא החליט שצריך לעבוד לפי הספר, והוא הפריש לי מהצבא. היה לי איתו ויכוחים גדולים, כיוון שהוא הגיע מימ"חים באזור המרכז, והוא רצה שאני אבנה טבלאות ולסמן וי על יד הטנקים, דברים שעושים בימ"חים, טנק קשיר, לא קשיר וכל זה. אז אמרתי לו, תקשיב, קצין החימוש, אני לא עושה כרגע לנקוב בשמו, אבל אמרתי לו, תקשיב, כאשר אתה מסמן פה מינוס ליד טנק, זה צוות הרוג, זה חיילים הרוגים, זה טנק מושבת, זה לא אתה מסמן וי עכשיו הוחלף מסנן שמן מנוע, זה לא זה. והיה לי איתו ויכוחים אידיאולוגיים קשים מאוד, ועד שאני כבר בעצמי כבר, איך אומרים, מאסתי בצורה הזאת של החיים, כיוון שהיה מעלי בו שלא גיבה אותי, והחלטתי לפרוש מהצבא.
זהו, בתחילת שנת 2000 פרשתי מהצבא. כן. כאשר כחודשיים אחרי שפרשתי הייתי בחופשת שחרור, ומתקשר אליי מישהו מעפולה, חבר יקר מאוד מהילדות, ואומר לי, יעקב, זה נכון שארז גרשטיין נהרג? להסביר, ארז גרשטיין היה מפקד היקר, תת-אלוף ארז גרשטיין, גיבור ישראל שהיה מיועד לגדולות ונצורות, הוא היה מיועד להיות רמטכ"ל, הוא היה גיבור ישראל. ואמרתי, אני לא יודע, אני אבדוק במקורות שלי, אני מתקשר למי שצריך, אומרים לי, כן, ארז נהרג היום ביציאה מחצביה, הדרוזים עשו לשם מכה. וזהו, כבר לא מצאתי את עצמי עם המדים ולא שום דבר, ופרשתי מתי שפרשתי במרץ, עוד כבר לא זוכר מתי. זהו, להמשיך. פרשתי לאזרחות בלי תוכנית מיוחדת של מה לעשות, כיוון שאני בידיים ימניות, מה שנקרא באנגלית הנדימן, הלכתי להיות שיפוצניק כמו כולם. בישראל כל מי שמחזיק שפכטל אומר שאני שיפוצניק. לעומת זאת אני הייתי באמת שיפוצניק ועסקתי בהרבה בתחום של השיפוצים. אותו חבר שלי שהיה מהנדס בעירייה, פרש מהעירייה והפך להיות מהנדס עצמאי ועבד עם חברת קל בניין, חברה שבנתה הרבה ברחבי הצפון, והוא ביקש שאני אהיה שם מנהל עבודה. בנו בעפולה בבית החולים, בנו שם 2 קומות חדשות, והפכתי להיות מנהל עבודה בבניין במשך כשנתיים. בניתי שם לתפארת, עד היום יש שם 2 מחלקות, מחלקת נשים ומחלקת ילדים מעל חדר המיון בעפולה, וקיבלנו שם ממש 2 קומות שהיו ריקות לגמרי, משלב של בנייה של שלד, עד שממש אני דחפתי שם את החולה הראשונה למחלקת נשים. זה כלל ריצוב וחשמל וכל סוגי בעלי המקצוע שהיו שם. משם עברתי לעוד פרויקט, הלכתי שם לבנות את הספרייה הגדולה בעפולה, בית יד לבנים בעפולה. אני הייתי מנהל הפרויקט של הבנייה שם, את כולם בנתה אותה חברה שקראו לה קל בניין, עד שהחברה עצמה פשטה רגל כאשר עבדנו בתל רגב ליד כפר חסידים בצפון ליד יגור, והחברה פשטה רגל, בעקבותיה גם אני פשטתי רגל, ונשארו חייבים לי המון כסף והרבה עשרות אלפי דולרים, וזהו, השאירו אותי מה שנקרא להנחות. השתכנתי לאט מאוד וקשה מאוד, וחי את המשפחה קש. במקום לשרוד כגמלאי צה"ל עם משכורת מכובדת וכל זה, אני השארתי חור גדול בכיס. לצערי, ברוך השם, היום השתקמתי והכל בסדר. שכחתי לדבר טיפה על המשפחה שלי. נולדו לי במהלך השנים 3 ילדים. הבן הגדול שלי נולד ב-78, שמו יוחאי, הוא היום גם בלהבין, כיוון שהוא צריך להיות עם הבן שלו, בן 10.5. ביתי מוריה בת 43, גרה היום בתל אביב, ובעזרת השם תיכנס להיריון, שהיא כבר נכנסה להיריון. אנחנו עוד לא יודעים באיזו התקופה הזו. ויש לי את הבן הקטן, הבן הצעיר יקיר, בן 37, הוא עושה חיל בתחום של החשמל, הוא קבלן לעבודות של עמדות לרכב חשמלי, הוא עושה חיל, הוא עובד בכל הארץ, לא מזמן הוא קנה טנדר חדש, מסתכל בכבוד, ברוך השם יש לו 2 בנות, סך הכל יש לי 3 נכדים, ומקווים מאוד. גפסי, אני רוצה להודות לך על הרעיון הזה. בכיף רב. אמנם בעצם הייתי חלק מהזמן מ"פ שלך כשהיית בחוליה הטכנית, אבל היות ולא היינו כל הזמן ביחד, היו לי כתמים שחורים, כלומר לא ידעתי בדיוק איפה היית, אז באמצעות הרעיון הזה אני יודע היום איפה היית. עוד גיליתי עליך הרבה דברים. אני רוצה לאחל לך בריאות טובה והרבה נחת. תודה. בכיף רב.